שלום וברוכים הבאים למכללת נשיא טכנולוגיות. שמי גלי והיום נלמד תוכנת עריכה גרפית בשם פוטושופ. בשיעור זה אלמד אתכם להכין מברשות מיוחדות. כפי שאתם רואים, הכנתי שמיים וכוכבים מראש, ומה שאני רוצה להוסיף לגרפיקה שלי הוא מברשת כוכבים מפוזרים. בשלב ראשון אפתח קובץ חדש ואגדיר את גודלו ללא יותר מ-2500 פיקסלים, כדי שנוכל להגדיר את הקובץ בתור מברשת אחר כך. אני לוחצת OK לאישור ונפתח לי קובץ חדש בעל רקע לבן. בשלב הבא אני פותחת שכבה חדשה, מגדירה את המברשת שלי לגודל המתאים לי, משאירה את הרכות שלה על 0% כדי שהיא תצא רכה, והולכת ליצירת דרך חדשה. בכרטיסיית הדרכים שלי אני יוצרת כאן דרך חדשה. במידה ואתם לא מוצאים אותה, תמיד אפשר ללכת לווינדו, וכאן היא כבר מסומנת במקרה הזה כי היא בעצם כבר פתוחה אצלי. לאחר שפתחתי את הדרך אני בוחרת בכלי העט שאיתו אני אצייר את הדרך, ומציירת פס אחד באמצע הקובץ שלי. לאחר שסיימתי לסרטט אותו, אני בוחרת בחץ השחור. בעזרת החץ השחור אני בוחרת בדרך שלי ולוחצת לחיצה ימנית בעכבר. כדי למלא את הדרך שציירתי בפס שחור, אני לוחצת על Stroke Path, בוחרת במברשת מתוך הרשימה כי כבר הגדרתי אותה, משאירה את ה-Simulate Pressure מסומן כדי בעצם יהיה לי קצוות חדים בשני הצדדים של הקו שלי, ולוחצת OK. כדי לצאת מהדרך אני לוחצת בחוץ, ונוצר לי פה בעצם קו שחור שאיתו אני אייצר את הכוכב שלי. לאחר שיצרתי את הפס הראשון אני יכולה לשכפל אותו בעזרת Duplicate Layer, ללחוץ OK לאישור, ובעצם יש לי פה שני פסים אחד על השני שהם אותו דבר. בעזרת Edit Free Transform אני מסובבת את הפס כדי ליצור את הצורה של הכוכב, ולאחר מכן אני מאחדת בין השכבות על ידי לחיצה ימנית בעכבר על השכבה העליונה ביותר ולוחצת Merge Down. כעת מיזגתי בין השכבות ונוצר לי כאן כוכב אחד. אותו גם אשכפל כדי לייצר אפקט נצנוץ מעניין. דרך ה-Edit Transform אני מסובבת את הנצנוץ, מקטינה אותו, ממקמת אותו במקום הנכון, כאן במרכז, לוחצת Enter לאישור כדי שיראו את הצורה שלי כמו שהיא צריכה להיות. לאחר שיצרתי את הנצנוץ ואת הכוכב, אני מגדירה לשניהם רמת טשטוש מסוימת כדי שלא יהיו חדים מדי. אני עושה זאת דרך תפריט הפילטרים, בלר וגוסיאן בלר. כעת תוכלו לראות את הטשטוש שאני עושה. אם אני אעשה את זה בהגזמה אז כבר לא רואים את הכוכב, אז אני אעשה את זה עדין יחסית. אני לוחצת OK לאישור ועוברת לכוכב שלי. אני אעשה את אותה פעולה, פילטר, בלר, גוסיאן בלר, והבחירה בטשטוש הנכון. שוב אלחץ OK לאישור, וכעת אני יכולה לאחד בין השכבות בעזרת מקש ימני בעכבר ו-Merge Down. כעת נוצר לי הכוכב שרציתי בשביל הקובץ גרפיקה שלי, ואני יוצרת אותו, בעצם למעשה אני הופכת אותו למברשת לאחר שציירתי אותו בעזרת תפריט Edit, Define Brush Preset. כאן ניתן שם לכוכב שלי באנגלית, ואני לוחצת OK לאישור. לאחר שסיימתי עם ההגדרה אני חוזרת לקובץ ובוחרת במברשת, ומתוך תפריט המברשות Brush Presets
אני גוללת את זה למטה ובוחרת במברשת שיצרתי. כעת אם אתם רואים היא גדולה מדי, 961 פיקסלים זה גדול מדי, אפשר ללכת ולהקטין אותה כאן או מכאן. אני מקטינה אותה פה שיהיה לי יותר נוח. כעת הגודל שלה מתאים לי פחות או יותר. והשלב הבא שלי הוא בעצם להגדיר את הפיזור של המברשת. הפיזור של המברשת נעשה בעזרת תפריט בראש, שגם אותו ניתן לפתוח דרך הווינדו. ואני בוחרת בפיזור של המברשת. כפי שאתם רואים, אם היא לא מפוזרת, רואים את הכוכב שלי בעצם איך אפשר לצייר אותו רק בפס אחד. וכאן אני בוחרת בסקאטר ובוחרת את רמת הפיזור שלי. אפשר לעשות את זה עד 1000%, איך שאתם רוצים. ואני מוסיפה לה גם את ההבדלים בגודל בין הכוכבים שאני הולכת לצייר. כאשר בחרתי פה ב-Shape Dynamics, אני בוחרת ב-Size Jitter. אני יכולה לבחור בהבדלים בין הכוכבים שאני אצייר. כאן אתם יכולים לראות שהכוכבים האלה גדולים וכאן יש קטנים יותר. אני אחזור לסקאטרינג, אני אבדוק שזה באמת מתאים לי מבחינת הפיזור. ואני יכולה לצאת מתוך התפריט לאחר שהגדרתי את המברשת. כאן אני אבחר כמובן בצבע המתאים. ואני יכולה להתחיל לפזר את הכוכבים. אפשר לעשות את זה בעדינות בכמה לחיצות. אפשר לעשות את זה בלחיצה ארוכה. וכעת הקובץ שלי נראה קצת יותר מעניין. קצת יותר מלא תוכן. ואני יכולה בעצם לשמור אותו ולהמשיך לעבוד. זה הכל לשיעור זה. תודה על הצפייה ולהתראות בשיעור הבא.